דוקטור מרדכי קדר, בוקר טוב לך. בוקר אור, טל. כן, טוב, מילה שלך על ההיערכות הביטחונית לקראת חודש הרמדאן, הרבה אזהרות בקרב בכירים, וגם התקפלות במידה מסוימת של הממשלה, של קבינט המלחמה, בכל הנוגע להנפת דגלי חמאס על הר הבית. עד כמה זה קריטי לדעתך במלחמת התודעה אל מול העולם הערבי? אני אומר שהיחס היה צריך להיות הפוך לחלוטין. Mm-hmm. ישראל הייתה צריכה לומר, היות שזה מקום המקדש, וזה כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, כולם מוזמנים לחצות בצילו של הקדוש ברוך הוא בהר הבית בירושלים. מוזמנים הנחמדים, מוזמנים הלא נחמדים, כולם אורחיו של הקדוש ברוך הוא, ביתנו, בית המקדש שלנו, תפדלו, תגיעו, ויהיה בסדר. זה היה צריך להיות היחס של המדינה, ולא ללכת כנגד. כשאתה כך מדבר, אז מסתכלים עליך אחרת. כן, אבל כרגע מדברים אחרת. מה לדעתך ישראל צריכה להיות, צריכה לעשות כצעד ראשון, באמת כדי למנוע את תחושת הניצחון? כי אתה יודע, דגלי חמאס כנראה יונפו שם, יש עוד משהו שאפשר עכשיו לעשות כדי למזער נזקים? תראי, זה שפלוני מניף דגל, לא מניף, שיהיה לו לבריאות, אני לא חושב שזה משנה משהו. אוקיי. זה שהם הופכים את התפילה לפוליטיקה, זה בעיה שלהם לפני שזה בעיה שלנו. וזה באמת בעיה שלהם עם כל הבלגן הפנימי בתוך הציבור האסלאמי. אני לא חושב שישראל הייתה צריכה בכלל להיכנס לפינה הזאת. צריך היה לעשות, אנשים מסוימים שיודעים שהם פרובוקטיביים, אז צריך להרחיק אותם, כמו אנשי התנועה האסלאמית, או כל מיני מחרחרי מדון שממילא הם רוצים להגיע. אותם צריך להרחיק, אנשים מסוימים. אבל לבוא ולפתוח פה חזית כנגד הציבור הערבי כולו במדינת ישראל, אני לא חושב שזה נכון. חוץ מזה, שאל תשכחי שבמהלך הרמדאן, בעיקר בלילות, הרוב הגדול שמי שמגיע זה גברות, לא גברים. גברות מגיעות. כן. ועל גברות, כמה שהבנתי, אין מגבלות בכלל. אז למה להיכנס לפינה הזאת בכלל? הבנתי, אוקיי. מילה שלך על הסיפור של מזרח ירושלים, אנחנו רואים ש... מתחילת המלחמה, חמסה, יחסית האזור הזה נשאר רגוע, בניגוד להרבה מאוד ציפיות ובניגוד להתנהלות שהייתה כאן בשנים האחרונות. מה קרה במזרח ירושלים? מה גרם לתושבי מזרח ירושלים? אתה יודע, לשמור על שקט. לא שאנחנו מתנגדים כמובן, אבל מה עומד מאחורי זה? מה שקרה בשמיני עצרת, בראייתם, הכניס את היהודים למצב של נקמה. כי ככה זה בתרבות שלהם, אם הורגים בך, אם אונסים לך את הבנות וכו', אתה חייב להיכנס למצב של נקמה נוראה ואיומה, וזה מפחיד. בהתחלה היה פחד גדול מאוד מהנקמה של היהודים. בהמשך, כשראו מה שקורה בעזה, זה גם כן, זה המשיך הפחד הזה, ולדעתי עד היום הוא לא נמוג, מכיוון שכשישראל במצב של מלחמה, היא בלתי צפויה, אל תשכחי שגם ישראל נקטה גם בצעדים מאוד חשובים. Mm-hmm. כל אחד שנותן טוויט בטוויטר או פוסט בפייסבוק, על זה שהוא תומך ממש קרה שם בשמיני עצרת, אז ישר המשטרה מגיעה אליו וישר הליכים משפטיים. ישראל פה, כן, בעל הבית השתגע. Mm-hmm. וכשזה קורה, אז זה מפחיד. כן, מילה שלך על הסרטון של משפחת ביבס, היה לנו כאן דין ודברים בכל הנוגע לסרטון, והאם... הוא טוב לסינואר, אותו סרטון שמפרסם דובר צה"ל, או רע לסינואר? איך אתה חושב שהעולם הערבי מתייחס לסרטון הזה עם התיעוד הכל כך מטלטל ומצמרר? העולם הערבי מראה את הדברים, אבל הוא לא עושה מזה תררם כמו אצלנו. תראי, בעולם הערבי יש הרבה יותר קהות בקוף, קהות לסבל. תראי מה קורה בסוריה, ואף אחד לא יוצא מגדרות. תראי מה קורה בעיראק, מה שקורה בסודן, מה שקורה בתימן, בלוב. העולם הערבי, אין לו בעיה לראות סבל בצורה נורא ואיומה בהרבה מאוד מקומות בעולם הערבי, ואנשים לא יוצאים לרחובות, לא בקהיר ולא באלכסנדריה ולא במקומות אחרים. כשזה קורה אצלנו, כשהיהודים פתאום פה מעורבים, אז פתאום כל העולם עומד על הרגליים. Mm-hmm. אבל זה לא בגלל הסבל, כי את הסבל הם מסוגלים לראות ולא לצאת מגדרם בכלל, אלא בגלל שפה היהודים גורמים את הסבל. וזה באמת הבעיה. לכן, כשהם רואים יהודים סובלים, זה בסדר גמור. מה? לא קרה כלום. כן.
אוקיי, דוקטור מוטי קידר, תודה רבה לך על הדברים האלה.